זה לא כועס. תומר, תבכה. תוציא פה, תפתח, תוציא לשון. לא תישן, נכון, מגיע זפיר, אתה יודע מה זה זפיר? זו עוגיה רוסית. לא לעשות זה כלום. הקצפה כזאת, רק להוציא אותה ולהשאיר אותה לפני המחוק. בסדר? לא לשחק איתה אוזנית בשריר, לא כלום. בסדר? אני פשוט יש לי בעיה, מה שאני רואה, שעוד לא טעמתי, אני חייבת לטעום. אני קונה כל הדברים המוזרים מהסקרנות. בדרך כלל אני נופלת. כל מכן מנופל מנות גרועות במסעדות, בסופר מהסקרנות ואחת כן קישוי איתי על כמו פרחים, תגיר את זה? ממש, קישוי כמו חמוצים, למה זה מערב? הלשון שלך היא לא וואי, זה אחד הדברים המגעילים, בטעם של קורדף, קישוי בטעם של קורדף, משהו מזרזע. שהיא לא סימטרית, פשוט הקו שלך הוא נמצא טיפה בצד. כאילו יש לך, אתה יודע, לכולנו יש את הקו הזה באמצע שאומר לך איפה האמצע, אז אתה צריך להיות טיפה בצד, זה לא משמעותי. בסדר? כן, אני טועמת. אז תנצלי. טוב, מומלץ איך אתה מרגיש? לעיניים. כבר לא מרגיש. רק יד. אתה יכול להוציא אותה לשם? יופי, ולהשאיר אותה לפי עוד. אומייגאד, אני לא מסתכלת. תשאיר את הלשון בחוץ, רפויה כמה שאתה יכול, תוציאי, מעולה. עכשיו תרפא אותה ולא להוציא אותה, תוציאי, ולא להזיז אותה, לא להזיז. מעולה. זהו, יש לך הגדיל. סגור את הפה. תומר צ'יז. תומר צ'יז. פתח. מעולה, תתחדש. תודה רבה. בכיף.